אם לא אעלה, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, על ראש שמחתי. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך את הלילה והיום, אהבה, תקווה וחלום, קיץ, חורף, סתיו, אביב, נשמה טובה להביט סביב. נתן לך שדות ירוקים, פרחים ועצים מלבלבים, נהרות, נחלים וימים, שמיים, ירח, כוכבים. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך חגים ושבתות, את ישראל ארץ האבות, ידיים וראש להגשים חלומות. נתן לך את כל הנפלאות, נתן לך דברים כל כך יפים, להביא לעולם ילדים, להאזין לשירים, לראות ספרים, אומר רבו מעשיך אלוהים. אלוהים נתן לך במתנה,
אוקיי חברים, מי שרוצה לשתות משהו זה הזמן, אנחנו עוד איזה 5 דקות ככה רוצים לעלות לאוטובוס ולהתקדם לארמון הנציב, אז זה הזמן חברים. כל הכבוד לאיש עם הדרבוקה, תן לנו איזה משהו יפה ככה. הנה סבא, לא צריך את המיוחד פיזית. מזל טוב לסבא! איזה יופי! טוב בואו נשתה משהו חברים ונתקדם. עד 121. תודה רבה, יהיה בריא.
ירושלים. איפה הידיים? זה היום, בשביל ירושלים הגענו לכאן. אנחנו נישאר בירושלים ולא נצא ממנה לעולם. עכשיו נוסעים למלון לישון שעה. השוק רגע ונוקדת על בית בעיר העתיקה בים המלח בדרך רבותיי, מצד שמאל שלי אפשר לראות ממש את הכותל ואת ירושלים כאן מהתצפית המדהימה הזאת של ארמון הנציב. בשל נחושת ושל... אתם יודעים רבותיי, ירושלים רק לאחרונה חזרה להיות תוססת ושלווה אחרי תקופה לא קלה שעברנו כאן. אני רוצה ככה לספר לכם סיפור קטן שגם מתקשר למה שאנחנו רואים כאן עכשיו. לא ככה. לפני מספר חודשים הקפיצו עוד כוחות לאזור הכותל כדי לאבטח את הגזרה. אני ככה הייתי בשבת בישיבת אש התורה שנמצאת ממש בתוך הכותל הישיבה, הייתי שם שבת איתם. ירדנו ככה בליל שבת כל החבר'ה להתפלל עם החיילים והכל, עשינו מעגל גדול של אחד דודי לקראת כלה, וככה היה שבת מאוד כיפית, מאוד רגועה, מאוד נוחה. בסיום השבת כל אחד ככה סיכר את שהיה המפקדים. פתאום אחד החיילים כאן אמר, רגע, אני רוצה להגיד משהו. אני דרוזי, אני מהצפון, והיום אני שמתי לב סוף סוף מה האחדות שלכם. כשראיתי אתכם רוקדים בכותל, חרדים וחיילים וכל החברים ביחד, הבנתי משהו. כשאתם מאוחדים, אף אחד בעולם לא יכול עליכם.
סוד העם זה האחדות. כשאתם מאוחדים, אין דברים כאלה. וזה דבר שמאוד מאוד ריגש אותי. וכאן עכשיו שאנחנו מסתכלים על זה, אפשר באמת לראות את אחדות ירושלים השלמה. אז זהו, הרבה שאלות. אוויר הרים צלול כיין, בריח אורנים, נישא ברוח הערביים עם כל פעמונים. ובתרדמת אילן ואבן, שבויה בחלומה, העיר אשר בדד יושבת ובליבה ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני. משפחת ירון, כולם פה! היידה, ירושלים, איפה המחיאות כפיים שלכם לחזרה? אז אנחנו כאן עכשיו נמצאים על חומות ירושלים, בין כמו המקום הקדוש הזה להתחיל עם כל השופר שבוקע חלוני רקיע. תקיעת השופר, בבקשה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. עכשיו כולם יחד איתי, אדוני מלך אדוני
שרית, בואי. שרית, דודים. שי. שרית. אוקיי חברים יקרים, תכף נקיים טקס הפרחת בלונים, הפרחת בלונים משותפת כל המשפחה ביחד. תראו אם את תכנסי פה בבקשה. חברים יקרים, לפני שנעשה את ההפרחה אני רוצה להגיד לכבוד החתן בר מצווה איזה משהו יפה. קודם כל תדע שהשם שלך זה אור, והמילה 25 בתורה זה אור גם. וברכת כהנים גם מתחילה במילה כה תברכו את בני ישראל, כה בגימטריה זה 25. לכן יש פה קודם כל ממש מעמד מיוחד, יש לך שם מאוד מיוחד, ולכבוד השם שלך אני אגיד איזה משהו קצר, גם על שמות, אבל יותר בגדול. יש לנו בשפה העברית חברים יקרים כל מילה משמעות. יש לנו פה את האב היקר, שי, את האמא היקרה שרית, ואת הבן היקר אור. אב נקרא בשפה העברית מסיבה אחת, אב נקרא מאותיות א' וב'. כמה זה בגימטריה א' אור? 1 וב' 2, מצוין, מה יהיה ב1 ו2? בהתחלה בעולם שי היית לבד, חוץ מאשתך כמובן שרית. ברגע שאור בא לעולם, מא' נהיית לב', מ1 נהיית 2. ככה כל ילד שבא לעולם, כל ילדה מ1 זה נהיה ל2. בעצם הילד או ילדה זה הכפול שלך, לכן האב נקרא אב. עכשיו למה אם נקראת אם בגימטריה כמה זה חברים? למרות שהשעה קצת חמה, אם בגימטריה כמה זה? 52. 52, כי בא פה, קפץ פה 41, היא לא קמצנית. הם בגימטריה 41, א' זה 1, מ' זה 40, מה אין ב-41? בתקופת ההיריון, שהעובר עוד במעי אימו בבטן, מסוף 40 יום, תחילת 41 יום, הוא נקרא יצור חי לכל דבר, גם מבחינת ההלכה, גם מבחינת הרפואה. לכן אם נקראתם, כי מאז היא בחזקת אמא לכל דבר. עכשיו שימו לב לדבר המעניין, אם ניקח חיבור של אבא ואמא, מה מביא לעולם? ילד, ברוך השם. אם נחבר את הגימטריות של אבא ואמא, יצא לנו, תראו מה יצא. אב בגימטריה כמה זה? 3, נכון? אב וא' ועוד ב'. הם 41 ביחד. כמה זה ילד בגימטריה? י' 10, למד 4 פלוס הם שווה ילד. עוד שלב אחד קדימה מעל זה, כולנו נקראים בני אדם על שם אדם הראשון. הפשט הראשון כי אנחנו כבר באנו מהאדמה, אז לכן אדם, אבל יש פה משמעות יותר עמוקה. כל אחד מאיתנו חברים מורכב מגוף, מה יש בתוך הגוף? נפש יש לבהמות גם, יש משהו יותר עליון, נשמה. בהמות יש לה גם נפש, נשמה יש רק לבני אדם, כל הבני אדם בכל העולם, בכל היקום. עכשיו אדם מורכב מגוף ונשמה, זה רמוז במילה אדם. אם נוריד את האות א' במילה אדם, מה יישאר לנו אור? דם. דם בגימטריה זה 44. מה יצא לנו 44 מקודם? האב והם ביחד. כי מי נותן את הדם שזה הגוף לילד? ההורים. 3 שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא אבי ואמו. וא' בגימטריה זה 1, זה רומז לנשמה, שהיא מאלוקים שהוא אחד ואחיד. לכן אדם בעצם אור יקר זה חיבור של גוף ונשמה. ואתה בעצם במהלך היום הזה היה לך קצת גוף בארוחת בוקר, אחרי זה במסעדה, אבל בין לבין אתה גם מכניס פה את הרוחניות והנשמה, את החיבור למסורת, השורשים וליהדות. ולכן דווקא במקום הזה אני רוצה לעשות הפרחת בלונים. אם אנחנו נשים לו 2 מילים על המקום המיוחד הזה, מולנו ישר, מי יודע איזה הר נמצא מולנו? תסתכלו ישר חברים. הר הזיתים, מכאן לטיפול. תעמוד בין ההורים. תגידו לי שאתם מוכנים. אני מוכן. רגע. בריאות, אושר, הצלחה, הגשמה בחיים. שתהיה שחקן כדורסל אני מאחלת לך. מוכנים? 1. הרבה בריאות, אושר, שתצליח בחיים, שתשכיל לדרך טובה וחכמה, ושיהיה לך את כל הטוב שבעולם. כל הכבוד. עוד לחברים, עד 3.
להניח יד ימין על הראש של החתן או חתן בר המצווה ולברך בקול רם מיד לאחר מכן תקיעת השופרות של עבר רוי שהחיינו וקיימנו והגיענו בזמן הזה. רגע, צעד קדימה, תן לאבא את הטלית. תעשה תמונת לוגו, פייסבוק, תמונת קצרה. רגע, תמונת לוגו לפייסבוק חדש. פוטו ג'וני. רגע, לא, עדיין לא, רגע. זין מחייב, זה לא סתם רק. כל ארבע בעלייה לתורת העמוד לידו. אני ידעתי. חזק וברוך. כולם פה כבר? כל המשפחה פה? מי אלה כולם? איפה הגברים? אני יודע ששלושה מירוחם מניחים תפילין שם. פה יכולים להניח. הניחו שם, פה. מי שצריך תפילין אני יכול להביא לו. אם מישהו רוצה ואינו אני יכול להביא להשאיר. אז לחכות, אתם קובעים לי, אתם אומרים להתחיל, לחכות. השאלה אם זה כמה דקות. בר שמרה לך מקום, אבל פה אי אפשר לדבר. בואי ניגע. קצת נפריע לך מדי פעם. כן, אתה יכול להפריע לי פה. יאללה, הרב חגה, תתחיל להניח לתפילין, הוא אומר שהם מחכים לאופן. למי מחכים? נו, איפה חי? איפה רוי? הרב, הבאת גם את התעודה של הכותל? שלא יסגרו שזה יש לך פה? בסדר, ראינו. כן, אי אפשר בשמש. לא, בטח. טוב, זה לא משהו. הבאנו מלא? לא, יש מלא. חילקתם. חילקתם כאילו. לא, להביא להם כבר? פה כבר קצת כאילו. כשאנחנו נשארים שירים לזרוק בעיקרון, אבל לא לזרוק את הכל בפעם אחת, לשמור גם לעלייה לתורה, להנחת תפילין. בואו נעביר להם. מצוין. זהו, כולם פה עכשיו? כן, לא עכשיו, יגיעו לנו. כולם פה? להתחיל? סבא פה, שי? סבא. איפה ג'קי? שם. איפה? שם, מי לא צריך? איפה? צריך לקרוא לו. למה הוא שם? מה הוא עושה שם? אבל בן דרון לא נראה אבל שיבוא, כמה זמן זה לוקח? הם יכולים לבוא עם התפילין. כן, אז למה לא קוראים להם? הם שם. למה הם שם אבל? לא יודעת. לא יודע, אתה לא מניח? עוזי, אתה יכול להגיד לי, הם שם. הם לא שם. הם שם, הנה הם. כן, אבל איפה חי? עם הגב אלינו? איפה חי? הנה, איציק שם עם יאי. הנה, זהו, חי ביאי. ג'קי. שמת את אלה שיהיה כיף. יופי, יאללה. שר איתו? מה זה מסע לעכשיו? אלי! הרב שלך דיבר אותי, זה בדיוק מה אתה קורא, מה אתה עושה, אתה מסודר? סידור רגיל יש לך פה? מה? סידור רגיל, סידור. וקראת לו רבי אברהם? זה הסבא? אז כולם פה? כולם. איפה אבא? אוקיי. אבא? אבא שלך? אבא בוא. אוקיי חברים יקרים, ברוכים הבאים לכותל המערבי, מחיאות כפיים מאוד!
לילי, תהיי בשקט. צריך את הטלית עוד בשנייה? היא יגיעה. אתה רוצה הטלית? אני רוצה לעשות טקס קצר של הענקת טלית ותפילין. האמא היקרה שרית תעניק לך את הטלית, אבא יעניק לך את התפילין. בבקשה, לך לאמא, אמא תעניק לך קודם כל את הטלית. רגע, סבא, שנייה קצת. אתה רואה? מזל טוב! משהו קטן לפני שאבא יעניק לך את התפילין. טלית, תראה איך כתוב במילה טלית, כתוב לך פה טלית, טלית. תראה, טלית, במילה טלית רמוז שצריך להניח תפילין. שים לב, טלית זה ראשי תיבות, טוב, להניח יחד תפילין. זאת אומרת, התפילין והטלית ביחד זה חבילה אחת, בל תיפרד. לכן אבא יקר יעניק לך את התפילין, בבקשה. נשיקה לאבא גם. אמן, מלך ישראל, חי מלך ישראל, חי וקיים, אבי מלך, חי וקיים. אור היקר יברך על הטלית, חברים קצת שקט, רוצים להקריא את הטקס? יחזיק אותה בשתי ידיים. נברך על הטלית שתי ברכות, להתעטף בציצית ושהחיינו. למה שהחיינו? רבי אברהם הזכיר לי, כי כל בגד חדש נברך שהחיינו. טלית זה נקרא בגד. אתה שמח, אתה מכוון בברכת שהחיינו גם על הטלית, גם על המתנות של ההורים, גם על הצ'קים, על כל מה שמסביב, אתה מכוון בכל רם. תחזיק את הטלית בשתי ידיים. תביא לו את המיקרופון. ושתי הברכות מפה בכל רם. אור בבקשה, ברוך אתה. ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתהדק בציצית. ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם, שהחיינו והגיענו לזמן הזה. להניח תפילין על התפילין של יד. שי, אתה שומע? נכבד כל אחד מהמשפחה, קודם כל האבא והסבים העיקרים, שיעשו סיבוב אחד על היד של החתן, ולאחר מכן מה שישאר, סך הכל 8 סיבובים, קודם כל החתן יברך. בכל רם בבקשה, אור, ברוך אתה בכל רם שכולם ישמעו. לעלות תמל הברכה, ברוך. ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. אמן! אבא יקר של
מכובד להניח תפילין של ראש לבן, לחתן בר מצווה אור, בבקשה. אתה יכול להוריד לו את הטלית רק, נראה? אתה מחזיק בשני ביד אחת את הקודייה וביד אחת את הקשר. ברכה ועוד ברכת תפילין של ראש בכל רם, בבקשה, אור. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מצוות תפילין. אמן! נעבור לכף היד. כף היד עושים 3 כריכות על האצבע האמצעית. כנגד כל כריכה אומרים פסוק שמתחיל במילה והרסתיך. למה והרסתיך? זה בעצם לשון אירוסים. גם אבא ואמא שי, לפני שהתחתנו, היה אירוסים. אותו דבר בעצם התפילין זה קשר בינינו לבין אלוקים, כמו חתן וכלה. לכן אתה תגיד עכשיו את הפסוקים, פה זהו שרבי אברהם עושה לך, אתה אומר פסוק אחד, והרסתיך. והרשתיך לי לעולם, והרשתיך לי בצדק ובמשפט, בחזק וברחמים. והרשתיך לי באמונה וידעת את אדוני. אנחנו מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישען. אבינו שבשמיים, ועוד פעם אנחנו מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. חברים יקרים, לפני שנתחיל את התפילה, אני רוצה להגיד רעיון קצר. לכבוד חתן בר המצווה, בעצם אתה זכית היום, אור היקר, להניח 2 מצוות שהן מאוד מאוד חשובות, ציצית ותפילין. 2 המצוות האלה, הייחודיות שלהן שהם שקולים כנגד כל המצוות של כל התורה כולה. תכף אתה תקרא בשמע ישראל, יש פסוק שאומר, והיה לכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. זאת אומרת, מי שרואה את הציצית יכול לזכור את המצוות של כל התורה כולה. עכשיו אנחנו נעשה חשבון, תשים לב, גם בציצית וגם בתפילין נגיע למצוות של כל התורה. אתה יודע כמה מצוות יש בכל התורה? כמה מצוות בכל התורה? 613 ו-620. עם 7 מצוות בני נוח. יפה, 613 תרי"ג מצוות, גימטריה של האותיות. עכשיו שים לב, נגיע בציצית לתרי"ג. כן, משהו קצר, רבי אבא. יש לו אח קטן או אח קטנה? אחות גדולה. גדולה, אוקיי. תספור לי בבקשה כמה חוטים יש כאן, אור היקר. כמה חוטים יש? ספור לי אותם. כמה חוטים יש? תפריד, תספור. 8 חוטים, יפה. כמה קשרים יש לנו? זה נקרא קשר. 1, 2. יפה, מצוין. יש לנו 5 קשרים ו8 חוטים ביחד 13. כמה חסר להגיע לתרי"ג? עוד 600, נכון? 613. ניקח את המילה ציצית, נעשה לה גימטריה. כמה זה צדיק חברים? 90. י' 10, ביחד זה 100. עוד צדיק ועוד י' זה עוד 100, זה 200. ת' 400, ביחד 600, ועוד 13, 613 תרי"ג. נעבור לתפילין. בתפילין יש לנו שרית, איזה עוד זאת כאן? איזה עוד זאת? כמה ראשים יש לה? כמה? ראשים. 3 ראשים, מצוין. ואיזה עוד כאן ישר? כמה ראשים? 4. מצוין, יש לנו שין עם 3 ראשים ושין עם 4 ראשים. ראית פעם שין עם 4 ראשים או? לא. שין עם 4 ראשים, ראית פעם? אין דבר כזה. למה כאן יש? אחד הסיבות כדי להגיע לתרי"ג גם בתפילין. שין בגימטריה כמה זה חברים? 300. 2 שינים כי יש 2, 600. 3 ראשים ועוד 4 ראשים זה 7, 607, ורק אתה תענה לי, אם תיקח את 2 השינים ותצמיד אותם, איזה מילה תצא לנו? 6. 607 ועוד 6, 613 תרי"ג גם בתפילין וגם בציצית, תרי"ג מצוות. לכן זה המצוות שמייחדות אותך ביום הגדול הזה, לבוא מול הכותל ולהתחבר למסורת היהודית. עכשיו אנחנו ברשותך רק נקרא את ברכות התורה, זה חלק מברכות השחר, נעבור לפרשות של התפילין, אחרי זה שמע ישראל וספר תורה. בכל יום חברים, קצת שקט שנשמע את החתן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על דברי התורה. אמן! הערב נא. והערב נא, אדוני אלוהינו, את דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בבית ישראל, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל. כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך. לשמה. ברוך אתה אדוני, המלמד תורה לאמור ישראל. אמן! ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני, נותן תורה. בתפילין עצמם יש 4 פרשיות,
שתי פרשיות, נקרא אותם עכשיו, שמתחילים, קדש לי כל בכור, הבא כי ואחר כך נקראים על ההתחלה, ואחר מכן עוד שתי פרשות באות שמע ישראל והיה עם שמו, ובסוף פרשת ציצית, שמדברת על העניין של הציצית. בכור בבקשה, וידבר אדוני משה לאמור. וידבר אדוני משה לאמור, קדש לי כל בכור פטר, כל רכב בבני ישראל, באדם ובהמה ליאור. ויאמר משה אל העם, זכור את היום הזה, אשר יצאתם ממצרים מבית עבדים, כי בחוזק יד הוציא אדוני אתכם מזה, ולא יאכל חמץ. היום אתם יוצאים בחודש האביב. והיה כי הבאך אדוני אל ארץ הכנעני, והחיתי, והאמורי, והחיתי, והיבוסי, אשר נשבע לאבותיך לתת לך, ארץ זבת חלב ודבש, ועבדת את העבודה הזה בחודש הזה. 7 ימים תאכל מצות, וביום השביעי חג לאדוני. מצות יאכל את 7 הימים, ולא יראה לך חמץ, ולא יראה לך שעור וכל גבוליך. והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, והיה לך לאות על ידיך, או לזיכרון בעיניך, למען תהיה תורת אדוני בפיך, כי ביד חזקה הוציאך אדוני ממצרים. ושמרת את החוקה הזאת במועדה מימים ימימה. והיה כי הביאך אדוני אל ארץ הכנעני, כאשר נשבע לך ולאבותיך ונתנה לך, ועברת כל פטר רחם לאדוני, וכל פטר שיגר בהמה, אשר יהיה לך זכרים. לאדוני וכל פטר חמור תפדה בשה, ואם לא תפדה בערפתו, וכל בכור אדם בבניך תפדה. והיה כשיש עליך בנך מחר לאמור, מה זאת, ואמרת אליו בחוזק יד, הוצאנו אדוני ממצרים מבית עבדים. ויהי כי הקשה פרעה לשלחנו, ויהרוג אדוני כל בכור בארץ מצרים מבכור אדם ועד בכור בהמה, אז אני זובח לאדוני כל פטר רחם הספרים וכל בכור בנה יפדה. והיה לאות על ידך ולפחות בין עיניך, כי בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים. חזק וברוך! חברים יקרים, עצירה קטנה, חברים יקרים, כולנו נעבור כרגע לשמע ישראל. הפסוק המרכזי, חברים יקרים, בכל ההיסטוריה של עם ישראל, של היהדות, שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד, זה בעצם הפסוק שהחזיק אותנו תמיד. עברנו מסעי צלב, אינקוויזיציות, גירוש ספרד, אבל תמיד עם ישראל נשאר חי וקיים בזכות המסורת שלנו. שים לב במילה שמע, אני רוצה ללמד אותך שני דברים יפים. המילה שמע, בפסוק הזה בעצם אנחנו מקבלים עלינו עול מלכות שמיים. זה רמוז במילה שמע, שים לב, נקרא את המילה משמאל לימין. עין זה עול, מל זה מלכות ושין שמיים. חוץ מזה עוד דבר, לעם היהודי כל יום יש לנו 3 תפילות. אתה יודע איך הם נקראות התפילות? שחרית בבוקר, מנחה בצהריים וערבית בערב. זה ראשי תיבות של המילה שמע. שין זה שחרית, מם זה מנחה ועין ערבית. זה בעצם מילה אחת שמאחדת את כל היסוד של העם היהודי. לכן חברים, כולנו ביחד ניקח יד ימין, נשים על העיניים גם אנשים. יד ימין של כולם על העיניים ברוב המדרות מלך. נאמר כולנו ביחד עם החתן, לא להתחיל עד שכולנו ביחד. חברים, לכל רב שמע ישראל אדוני ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושילמתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, ופשוטם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתים את ארצכם ביתו יראו מלכות, ואספת בגניך ותירושך ויצריך, ונתתי את בשדך לבנתך, ואכלת ושבעת, תשמרו לכם ונצא לב
לבבכם, וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים, והשתחוויתם להם. ופרע אף אדוני בכם, מצא את השמיים ולא יהיה מחר, והאדמה לא תיתן את יבולה, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה, אשר אדוני נותן לכם. ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידכם, והיו לטוטפות בין עיניכם, ולימדתם אותם את ביניכם לדבר בם, ושבתך בביתך ולכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כימי השמיים על הארץ. כשאתה קורא את פרשת הציטוט חמור להחזיק את שני הפקידים הטבעיים, כשאתה מגיע למילה ציטוט אתה מנשק את הפקידים. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף בגדי תכלת, והיה לכם לציצית, וראיתם אותו וספרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. נלך להביא את הספר, יש פה שני ספרים? שני ספרים? כן, ברוך השם. מצוין, נעשה ככה, אבא שלך יפתח את הפרוכת, סבא שני יפתח את הארון, אבא יקר יוציא את הספר תורה, אתה מחזיק אותו, וכולנו נבוא בתהלוכה למקום.
דבר קטן, אור היקר, חשוב מאוד שתדע שהמסורת שלנו עברה מדור לדור, מהסבא, אתה רואה, מהסבים העיקריים לאבא, מאבא לבן, ואתה בעזרת השם גם באחד מהימים תצטרך להעביר את המסורת הזאת בעזרת השם לדורות הבאים אחריך. לכן במעמד הגדול הזה נכבד את האבא מצד האבא, את הסבא מצד האבא, שיפתח את הברוכות בבקשה. ביטחוני שם יצא הקרוב המודע הזה, אשר נדוני צדיקים ובו. הסבא יקר, תסביר בבקשה, יגיד לצד ימין. עמוד רגע שנייה, עד הסוף בבקשה. מעולה. ואבא יקר שי, מכובד להוציא את הספר התורה הכסוף בצד שמאל. לדעתי קצת כזה קטנה. סבא, אתה יכול להוציא את זה בבקשה. אבא יביא את הספר התורה ויעניק אותה נתן לבר מצווה. אתה לא תפוס קטן? יפה. אור, אתה מחזיק את זה על צד ימין חמוד? יד שמאל למטה, ימין זה מחבק את הספר התורה. תתפוס אותה. צד ימין. תתפוס את זה מלמעלה. תסתובבו, תעשו כמה תמונות עם הצדדים בבקשה. רוממו אדוני בשמחת תורה ותו כבוד התורה, שישו בשמחו בשמחת תורה ותו כבוד התורה, שישו בשמחו בשמחת תורה ותו כבוד התורה, שישו בשמחו בשמחת תורה ותו כבוד לתורה. יבורך כל ישראל מפיהם, מפיהם על השולחן. יבורך כל ישראל אני עושה? שי, סובב אותה אליך ואתה מריץ. כן, אתה מחזיק פה. אתה מריץ. זה להניח? אתה עושה סיבוב? לא, לא בדיוק. זאת התורה ששמו שנסתלם אליי נאמני ישראל על פי אדוני בינו שוקותם את נגנו מי שדבר רבתן המצא הכל ברך את אבי חתן בר המצווה שי בן יעקב ואמא שלך? לילי בעבור משפחת ירון בעבור שהגביה את הספר תורה ככה הקדוש ברוך הוא יגביה אותו מעלה מעלה שיחזקאל ויצליח ככה שערי ברכה שערי פרנסה שערי הצלחה שערי בריאות שערי נחת מהילדים ותמיד עם חיוך על הפנים וכן יהי רצון ונאמר אמן. חברים, החתן קורא את כל הארבעניות, קצת שקט, שנהיה קשובים. מי זה הכהן אמרנו? יעמוד הכהן. שם הכהן? מי זה כהן? הנה פה, דוד. קום התורה כהן בכבוד אורב בנים לבניך. שלום על ישראל, אורב בנים לבניך. שלום על ישראל. שלום על ישראל, ובנים לבניך, שלום על ישראל. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה
אלוהינו מלך האלוהים אשר ברא בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה. ידבר אדוני אל משה לאמור צו את בני ישראל ואמרת עליהם את קורבנית לחמי לישי ואף לכוחי תשמרו לכבלי במועדו ואמרת להם זה האישה אשר תקריבו לאדוני כבשים במשנה תמימים שיניים ליום ולתמיד חזק וברוך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך האלוהים אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי אלוהים נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. שברך אבותינו אברהם סך הכל ברך את השם הטוב דוד בן לאה בעבור שעלה על ספר תורה וחזק הקדוש ברוך הוא ישמרו ויצילו מכל צרה ומצוקה מכל נגע ומחלה ישלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידיו נחת מכל ילדיו לראות בשמחו לאריכות ימים ושנים יצליח בכל התחומים וכן יברך את האישה לאה בת שרה מה כדאי מלאכתה וזכייתה ישמרה מכל צרה ומצוקה מכל נגע ומחלה ישלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידיה כן לראות נחת מכל ילדיה כן יהי רצון ונאמר אמן. יעמוד אשר התורה מלמד הדגול רבי אברהם בן שלמה על לוי כה בתורה הבאנו שלום עליכם הבאנו שלום עליכם הבאנו שלום עליכם הבאנו שלום שלום עליכם בראש העין בראש העין בראש העין בראש העין רבנן ברכו את אדוני מבורך ברוך אדוני מבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה. תחזיק לבד חמוד שאני לא אפריע לתמונה חוזר פסוק אחד אחורה ואמרת להם ואמרת להם האישה אשר תקריבו לאדוני כבשים במשנה תמימים שיניים ליום ולתמיד את הכבש אחד תעשו בבוקר ואת הכבש השני תעשו בין 40 ועשירית האפה צלת למנחה בלולב ושמן תפיק נביא העיר חזק וברוך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת חיי עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. מי שברך אבותינו אברהם יצחק משה ואהרון דוד ושלמה לברך את השם אותו רבי אברהם ורבי שלמה הלוי מלכה דעם ומכתב זכייתה שמרו על מכל צרה ומצוקה ומכל נגע ומחלה בזכות התורה תגן בעדו ועד כל השלו זכה לרפואה שלמה ובכל משפחתו זכה להכין גבולות בתלמידים זכה לראות דור ישרים כל אשר יפנה ישכיל ויצליח וירוויח וכן יהי רצון ונאמר אמן. רגע, אתה סיימת, תברך את גילה. מי שברך עם מוזם שר הגר שב אליי מגיא וסבא תברך לנו ברך את הגברת גילה בת ג'וליאט שם. גילה בת ג'וליאט ברפואה שלמה קדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה רפואת הנפש ורפואת הגוף הנאין הרפן לה הנאין הרפן לה הנאין הרפן לה זכות התורה תגן בעדה זכה לחזור לתנא ראשון במהרה עם כל חולות עמו ישראל רפואה שלמה ומהירה וכן יהי רצון ונאמר אמן. רפי, אתה גם רוצה ככה? מי שאתם רוצים. בסדר, תעלה. תפדל. בכבוד. יא, אני כיבד אותך, סבא שלי
אותך? יעמוד הסבא היקר. יעקב. יעקב בן יוסף. כל בתורה שלישי בכבוד, אוויר הרים צלול כיין, ערך אורנים, נישא ברוח ארבעים, עם כל פעמונים, ובכל רגלן באבן, שבויה בחלומה, העיר אשר בדן יושבת ובליבה חוף, כולה מירושלים של זהב ושל נחושת ושלו, הלא לכל שירייך אני כינור, ירושלים של זהב של נחושת ושלו, הלא לכל שירייך אני כינור. רק תראה לו את המקום חמוד, עולה תמיד. הכבוד הסבא ישים פה ידידים בבקשה, נשפוק הבא. ברכות אדוני מבורך, ברוך המהרה לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן תורה. עולת תמיד עשויה בהר סיני, לריח ניחוח אישה לאדוני, ונזכור ויטעין לכבש האחד, בקודש אסך נסכסכה לאדוני, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים, כמנחת הבוקר נזכור תעשה אישה ריח ניחוח לאדוני. וביום השבת שני חרסים בני שנה תמימים, ושני עשרונים סולת מנחה בעולה בשמן, ונזכור עולת שבת בשבתו, על עולת התמיד ונזכר חזק וברור. רגע, יש עוד קטע, עדיין לא גמר, יש עוד קטע רביעי? סבבה, חמוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את תורתו, תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן תורה. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, וברך את הסבא היקר? יעקב בן יוסף. מלכה דעלמא וכתב זכייתה, שמרואן מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה. זכה לבריאות התנאה, זכה לאריכות ימים ושנים, זכה לראות נחת מכל הצאצאים, כל אשר יפנה ישכיל ויצליח ויתברך בכלל כל הברכות כולם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. יעמוד רביעי חתן בר מצווה אור בן שי ושרית לקרוא בתורה בחבר ישמח הפנים הכל ישמח הפנים בכלל אמון יסבר החמד ולשדי מלא תאמת לבו וגבצנה יקום החתן? תהיה את הרביע, הוא משך עוד שלך. כל רם תבורכו.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. חבר'ה קצת שקט, תהיו שקט. ובראשי חודשיכם תקריבו עולה לאדוני פרים בני בקר שניים ואילה אחד כבשים בני שנה 7 תמימים ו3 עשרונים סולת מנחה בלולה בשמן לפר האחד ו2 עשרונים סולת מנחה בלולה בשמן לעין האחד ויסרון סולת מנחה בלולה בשמן לכבש האחד או לריח ניחוח אישה לאדוני ונזכיהם חצי יין יהיה לפר ושלישית עין לעין וביתיים לכבש יין זאת עולת חודש לחודשי השנה וסיר עזים אחד לחטאת לאדוני על עולת התמיד יעשה ולזכור גדל והתקדש שמי רבה ועל מה דיברה חירותיו וימליך מלכותיו ויצמח פה כנב ויקרב משכם וחי יכול ובמכון וחי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יהיה שמרבן מברך לעלם עולמי על מה יתברך וישתבח ויתקומה ויתנשא ויתעדה ויתעלה ויתעלה שמי דקודשה בריחו לעילם עם כל ברכתה שילתה שבחתה ונחמתה דאמירם בעלמא ואמרו אמן מגיע ברכת חזק וברוך המלון את רבי אבו איפה אתם? מחיאות כפיים! מחנה במקדש שקראת את קריאות התורה מחיאות כפיים אור היקר, כרגע יש שתי ברכות מאוד מיוחדות שאבא ואמא יברכו אותך. אנחנו נתחיל מברכת העם, זו ברכה שרב הכותל חיבר אותה שכל אמא שחוגגת את הבן נקבר הבן שלה בכותל תברך את הבן בסיום העלייה לתורה. אז אבא, אתה מכבוד להעביר את זה בשליחה בבקשה, ברכת העם יש המשך בעמוד הבא גם שרית בבקשה, קחי את הרמקול אלייך, בוא תעמוד לידים החמוד. יש לך הרבה. שלך קצת ארוכה. יש לך קצת. חתן בר מצווה יקר, היום הזה בו התעטרת לראשונה בתפילין של יד ובתפילין של ראש אינו עוד יום הולדת. יום הבר מצווה שלך הוא היום בו אתה מצטרף כגבר צעיר ואחראי למעשיו של העם היהודי. היום הצטרפת אל שרשרת דורות ארוכה ומפוארת, שרשרת הדורות של העם היהודי. התפילין שהנחת הם אותן התפילין שהניחו אבות אבותינו במדבר סיני. אותם התפילין שליוו את חכמי המשנה והתלמוד כאן בירושלים לפני 2000 שנה. אותם התפילין שהחביאו היהודים בתקופת האינקיבציה. אותם התפילין שליוו את חיילי צה"ל בכל מלחמות ישראל. ביום הזה, יום בר המצווה שלך, אתה הופך לחלק מן ההיסטוריה המפוארת של עמנו, העם היהודי. מהיום, כל מעשה שתעשה ישפיע ויעצב את גורל גולנו. מדור לדור עבר לפיד המסורת והאמונה, מאב לבן, עד אבותיך ועד אליך. היום עבר הלפיד לידיך. כאן, בכותל המערבי, בחרת להניח תפילין לראשונה בחייך. כאן, במקום אליו נוסעים יהודים מכל העולם את עיניהם. התחברת אל עמך ואל עצמך. מכאן, מהכותל המערבי, שרית בית המקדש, שלוחה אליך ברכתנו, ברכת הדורות, יברכך אדוני מציון, וראה בטוב ירושלים כל ימי חייך, וראה בנים לבניך, שלום על ישראל. משיקה, שלום על ישראל,
היקר, זה לפה כמות. הגיע הרגע אור היקר, ברכת האב, עד היום בעצם, כמו שאמא אמרה, הכל היה להורים, מעכשיו הלאה עד 120, כל מעשה, כל האחריות, כל התוצאות, הכל, אב ורק עליך, כמו שאמא אמרה, אתה חוליה הבאה בשרשרת הדורות, לא רק של המשפחה שלך, אלא של כל עם ישראל. הרבה שואלים אותי למה הברכה של הגבר היא קצרה, והאישה ארוכה, היא תשובה פשוטה, כי האישה מדברת הרבה. נכון. בכל רעם חברים, הסכיתו, ברוך שפטרני מעונשו של זה. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. הכנתי לך שתי מתנות צנועות אבל ייחודיות. קודם כל, אני בין היתר סופר סתם, כתבתי את השם שלך עם מגזר בקרב ונוצא כמובן, אני רוצה שתראה את זה לכולם ואתם משלים את האותיות, תראה את זה לכל המשפחה חמוד. יש לנו פה את האותיות, צריך להשלים אותם. אתה תהיה לרגע סופר סתם, אני אהיה כרגע סתם סופר, לא יהיה סופר סתם, רק מקורי. אבא ואמא גם כל אחד ישלים עוד, אחרי תקבל תעודה יפה, בין 13 למצוות. אני קורא לזה תעודת הבגרות. נגדו בשנת הציוני, וכל נער שגמר את הגבר, הכל עליך. אני חייב נכתוב את השם מהתאריך, קודם כל נעשה את זה אבא ואתה תהיה הראשון שתהיה סופר סתם, זה כמה רגעים. תביא לי חמות הקלף פה. אני על האלף? אתה מחבר אותך לידי עליונות, כי אתה תחתונה יש לך תעשה, אתה מחבר מלמעלה למטה. לא, באותה זמן אתה תחתון פשוט הדביר, ממש לא? יפה, זהו. בואו אליי. תראי לי לך את הבדים בזהירות, את מחשדרת מלמעלה למטה. טוב, אנחנו מתחילים עכשיו. שלום עלינו והכל ישראל, יעשה שלום, יעשה שלום. שלום עלינו והכל ישראל. סלח לי אבי, כי חטאתי לך, מחול לי על כל פשעי. גם בימים ששכחתי אותך, היית תמיד בחיי. בכל הדרכים שהלכתי בעצם, היית לי נר לרגלי. הייתי עיוור, לא ראיתי מעבר למה שהביטו עיניי. מלך מלכי המלכים, תודה על חיים, על אושר, על בכי, על צחוק. גם כשקשה לפעמים, גם אז אלוקים, אתה לעולם לא רחוק.
מלכי המלכים, תודה על חיים, על אושר, על בכי, על צחוק, גם כשקשה לפעמים, גם אז אלוקים, אתה לעולם לא רחוק. גם כי אלך בדרכי חשוכה, בטחתי בך אלוקיי, על חצי שני, על בכור וילדה, תודה גם על אושר בלי די. תודה על חגים, על שבת ששומרת, שלא ייגמר לעולם. כל יום שעובר בדרכי לגן עדן, שיוויתי אותך מול עיניי. מלך מלכי המלכים, תודה על חיים, על אושר, על בכי, על צחוק, גם כשקשה לפעמים, גם אז אלוקים, אתה לעולם לא רחוק. מלך מלכי המלכים, תודה על חיים, על אושר, על בכי, על צחוק, גם כשקשה לפעמים, גם אז אלוקים, אתה לעולם לא רחוק. מלך מלכי המלכים, תודה על חיים, על אושר, על בכי, על צחוק, גם כשקשה לפעמים, גם אז אלוקים, אתה לעולם לא רחוק. מלך מלכי המלכים, תודה על חיים, על אושר, על בכי, על צחוק, גם כשקשה לפעמים, גם אז אלוקים, אתה לעולם לא רחוק. יוסף, משה ואהרון, דוד ושלמה, שרה, רבקה, רחל ולאה, בכל הקהילות הקדושות. הוא יברר את חתן הבר מצווה, אור בן, אור ירון, בן, לא בן אבא. ואבא? בן שי ואמא? בן שי ושרית. אנא אלנה ופנה לו. אנא אלנה ופנה לו. שהקדוש ברוך הוא יסיר מעליך כל גזרות קשות ורעות. תנצל מכל פגע ונגע, מכל קנאה, מכל שנאה, מכל עין הרע, מכל מיני בלבולים, מכל מיני חלומות רעים וקשים, מכל מיני אנשים רעים, מכל מיני אנשים סוטים, מכל המחלות, מכל הסכנות, מכל פחדים, מכל החלומות הרעים והקשים, מכל האינתיפאדה, והחיזבאללה, והמזבאללה, והשיעים, והחמאס, והג'יהאד האסלאמי, והג'יהאד המוסלמי, ודאעש, ואבו עיסא, ואבו מוסא, ואבו סוסא, אבו קוסא, אבו עלה, אבו ירד, אבו מאזן, אבו שוקרי, אבו חומוס, אבו טחינה, אבו שקשוקה, אבו אנטה, אבו זעתר, אבו שולץ, אבו זנטה, אבו לוקו, כל שונאי ישראל, כל המזיקים, מימינך מיכאל, משמאלך גבריאל, מלפניך אוריאל, מאחוריך רפאל, ועל ראשך שכינת אל, ויתן לך ברכה והצלחה בכל אשר תעשה, אשר יעשה יצליח, אשר יעשה יצליח, בכל אשר יעשה יצליח, ויזכה ליראת שמיים, ויזכה לאהבת ישראל, ויכבד את אבא ואמא, וילך לכל מניין, כל מניין, לא חשוב ספרדי, אשכנזי, כולם יהודים. מניין חסר בן אדם, אתה חסר, אתה משלים מניין. אי אפשר לעשות מניין זה 10 אנשים. אי אפשר מניין בלעדיך, אתה מבין? ואז תדע לך, אם אתה הולך כל יום מתפלל, אפילו כאב הכי קטן לאבא, פה באצבע, או לאמא באצבע, לא יקרה. אם קורה להם כאב קטן באצבע, לא בראש ולא בגב, סימן שלא התפללת טוב. זה על פי קבלה, אתה יכול להציל אותם. עד עכשיו הם הצילו אותך, עכשיו אתה מציל אותם. יהיה לך ברכה והצלחה, בשמחה. תעלה מחי אל חי ביראת שמיים.
ותהיה חזק כמו קוזק, ותהיה חדש כתפוח בדבש, ותצליח, ותרוויח, ותשב על השטיח, ותאכל אבטיח, ותביא את המשיח. אמן. בן 44, לא רואה כבר. אור! מצלם? איפה הווידאו? ג'וני! בוא, רואה אותך כל הזמן. רוני! אור! בשטח. ילד מתוק ונפלא. הנה הגיעה השעה. הרגע שחיכינו לו שנה שלמה. וברצוננו להכריז עליך כנער בר מצווה. חמקו בלי מיסים ימי ילדותך, ובצעד בוטח אתה נכנס לשנות בגרותך. קומתך נשתנתה ואף קולך, וכנער צעיר אתה מגבש את זהותך. לנו מוזר איך חלפו הימים, שבהם בילינו איתך שעות בגן המשחקים. איפה היד הקטנה שדבקה בנו? ובגן לא רצית להרפות מאיתנו. ועתה אנו מתבוננים בך ולא מאמינים. הפכת פשוט לנער מקסים. בבית הספר אתה כותב תמיהיות, וזאת מבלי לעשות השקעות רציניות. אתה חביב על הבנים והבנות, ואותה מידה גם על המורות. כשאינך בבית אתה במגרש הכדורסל. מתאמן כל הזמן ורוצה לקלוע לסל. מכבי תל אביב עבורך יעד זמני, ו-NBA תגיע באופן ודאי. אתה חמוד, מצחיק ומשעשע, ואין לך פנאי ולו לרגע. תמיד עסוק במשהו חשוב, ומיותר לומר שעלינו אתה כה אהוב. אני כאימא נותנת לך את המסגרת, לא מקלה ולא מוותרת. על כך יש לנו לפעמים מחלוקות, כולם באהבה נפתרות. שבועיים ישבנו על זה, טוב. אני כאבא מסייע ועוקב אחרי הישגיך הספורטיביים, ומאוד נהנה מהצלחתך בלימודים. ואחרי כל אלה יש לך עוד תחביבים כמו הפייסבוק, המחשב שאותך מעניינים. חלומותיך נוסקים רחוק וגבוה, וכדי להגשימם תצטרך לעבוד קשה ולהשקיע. אנו מקווים שתמצא את אושרך, ובו בעת את שלוות נפשך. מאחלים לך שתהיה מלא תמיד בשמחת חיים, שלא תוותר על עקרונותיך ודברים שלך חשובים, שתהיה אהוב ונאהב, ואנו בכל מקרה נעניק לך את הגב. נתמוך בך בכל שלב בחיים, כפי שאנחנו כעת כבר עושים. חשוב לנו לחזור ולומר שאנחנו אותך מאוד אוהבים ומקווים שתהיה מאושר עד 120. שלך תמיד, אמא ואבא. איזה אתר באינטרנט לקחתם? לא, אמא לא אוהבת.
גוגל. שי, עכשיו מה? אבל רגע, למה אתה קראת יותר מדי? הוא הכין ברכה ושכח בבית. אבל הוא רוצה להגיד כמה מילים. אין, אור. בן, בוא תעשה חזרה. בלי חזרה, בלי חזרה. יאללה, תגיד... בן, יש לך הזדמנות לעשות חזרה. אני אגיד לך. משי, איפה משי? משי, הוא מסר תודה שבאתם. כל הכבוד. משי, נאום. משי, נאום. משי נאום. לא נורא, לא נורא. אל תביכו, אל תביכו. רגע, אולי הדודה רוצה להגיד משהו. הסבא. רגע, מה עם סבא וסבא? אני מאחל לו הצלחה בחיים, שיגדל להורים טובים ונחת הרבה להורים. ז'קי, אתה... רגע, עכשיו הסבא השני. סבא וסבתא. רגע, רגע, סבא בטח יש איזה משהו. רגע, עכשיו הסבתא. איפה שאתה וגם כן, רק נאור היקר, ילד מקסים, תלמיד טוב, אוהב לעזור, עם לב טוב ומכובד, אוהב ספורט, מצליח יפה מאוד בכדורסל, בלימודים מצטיין, ואנחנו כל כך אוהבים אותך, מאחלים לך בריאות, הצלחה בלימודים ובכל אשר תפנה. עכשיו רגע, עכשיו לא נדבר. אני לא מתבייש, לא רוצה לדבר. היא שולדת עליו. גם לכם, לא? אמא היפה שלנו, שתהיה לו הצלחה בכל מעשה ידיו. אמן. נשיקה. שיצליח בעזרת השם בחיים לא ראיתי אתכם מתנשאים. אמן. בכל מה שיכול. לאור היקר, אני כל כך אוהבת שאתה מחבק אותי, החיבוק שלך נותן לי כוח לשנה שלמה. בחום, אתה מחבק בחום. אתם לא תאמינו כולכם איך הוא מחבק. בואו יחבק את כולנו. נו, אז מה את רוצה לברך תצליח בכל מעשה ידיך. תהיה גדול. זה ראשון בכל מה. נשיא המדינה שלנו יחיד, נשיא המדינה שלנו. אז אתה תהיה בנשיא המדינה.
שמחנו מאוד להכיר אותך, להכיר את הצוות של האנשים המקצועיים שלכם. עשיתם לנו אירוע מדהים מהבוקר עד הערב, שמח, אנרגיות טובות, כל המשפחה מרוצה, מאושרים שלקחנו את פוטו ג'וני, ממליצים בחום לכולם, אין דברים כאלה. היה יום מדהים שאף אחד לא ישכח, מאוד מושקע, הכל ברמה, היה שמח, היה מרגש. רוצה להודות לכולם ולג'וני במיוחד על יום כזה שלא נשכח אותו לעולם. יום מדהים, ואנחנו נמליץ לרוב החברים שלנו, אפילו לכל החברים שלנו, שאת הבר מצווה של הילדים יעשו אצלכם. תודה רבה רבה. תודה.